אנחנו בסיבה למסיבה עם אורח אחר. זה אורח שגם לא יהיה סיבה למסיבה, אלא מכיוון שהוא לא הצליח להגיע אלינו, הלכנו אנחנו אליו. פוטית זר. לילי, מה התופעה? Thank you very much. העם היהודי לא השכחה את זה. ליפי במוברק, אך טוב לי כל כך, כי אני כאן במערב, ניו יורק, ניו יורק, בלי פרד, בלי פאפ, כי יש לי משפט, בלי דוד לוי ושמיר, טוב בניו יורק. כאן אין שום עת השמטה, אין בכלל חבילה, אין הקפאת מחירים, אין משברים ואין אבטלה. משפט זה דבר ארוך ויקר, ויימשך לו זמן קורב כאן בניו יורק. אחרי פסק דין יש עוד ערעור ודיונים, וזה ייקח הרבה שנים. אך מה זה חשוב, ידע היישוב שאריק יום אחד ישוב לא מניו יורק. ויהיה לא פשוט לחבור לטיפשות של כלכלה, מיתון, מבחר, תאפייה. אם שוב ארצה לפרוע כבר אמצא לי פיבה, מה יש אסור כבר לתבוע גם את הניוזוויק לעוד תביעת דיבה ועוד תביעת דיבה. Yeah.